יצון של דיבורים יהיו לעילוי נשמת אבי מורי אהרון בן זהרה ויעקב תהיה נשמתו טוב בצור חיים בגן עדן אמן. אנחנו ממשיכים תורה כ' בעזרת השם עמוד ק"י"ב. נחילה רגע. הלו. כן. אנחנו בדיוק מתחילים שיעור, אפשר עוד שעה? בבקשה. ממשיכים תורה כ' עמוד ק"י"ב בקי. יצחק, מה נשמע? וואי. מה זה מפחיד, לא? אתה הבאת את הספר, לא אני. כמובן בדרגתך, כן? כל אחד זה בדרגתו. שם זה היה קיצוני מצד המעשים של אותו אחד. כל אחד איפה שהוא נמצא יכול להתעלות יותר, מצפים מהאדם יותר בעזרת השם יתברך. נזכה לישועות גדולות בעזרת השם אמן. גם כשאתה נותן צדקה, תאמר, פיזר נתן לאביונים, ותכוון שם קדוש, פ' נ' למד, שם קדוש, שזה הראשי תיבות שלו, גם השם הזה וגם זה. וגם תיתן בשתי ידיים, ואחר כך תבקש, רבנו אומר שעל ידי צדקה עם שתי ידיים, התפילות מתקבלות, אז תגיד גם זכות זה בעזרת השם. ובזכות התורה שממשיכים, אז ראינו איך הצדיקים זוכים לעורר את הלב העליון על ידי ששופכים שיח ותפילה ברחמים, ועל ידי זה מתעורר הלב הזה ונמשכים להם דיבורים וביורים ופירושים. אבל הבנתי איך זה קשור למקל. איך זה קשור למקל? המקל זה עניין אחר. אמרנו שיש שתי דברים. יש את המקל, את המטה, ויש את הלב העליון. מול הקדוש ברוך הוא, כלומר, למשוך דיבורים חמים כגח לאש, זה דיברת אל הסלע. דיברת אל הסלע, הסלע זה הלב העליון הזה שצריך לדבר לעיניהם, ועל ידי שהוא מדבר בתפילה, בתחנונים, כדל וכרש שלא מגיע לו במתנת חינם, אז השם מרחם עליו וזוכה שנמשכים לדיבורים. זה דיברת אל הסלע. זה עניין אחד. חוץ מזה יש עניין המטה. מטה זה ממשלת עוזו של הצדיק. זה עבודת השם שלו, המעשים שלו, המצוות שלו. וזה המטה שלו בעצם. ואת המטה הזה צריך להנהיג את העם. כי העם שבא לדרשה יש בו טובים ויש בו רעים. כלומר יש גם אנשים בכל מיני מצבים שמגיעים לדרשה. ושהם באים גם הרע שלהם מגיע. וצריך להכניע את הרע שלהם. להכניע את הרע, את הקליפות האלו. המטה הופך להיות מקל, כאילו הוא יכול לבחור להפוך את המטה למקל, או שזה עדיין, גם מרביץ זה עדיין מקל. זה ביחס למי? ביחס אליו זה מטה, ביחס אליהם זה מקל. המטה זה בידו, זה בשבילו זה מטה, כי הבחירה כבר בידיים שלו. לעומתם זה מקל. הוא עם הבחירה שלו, עם המטה שלו, עם עבודת השם שלו, עוסק להכניע את הרע שלהם, אז בשבילהם זה מקל. בשבילו זה מטה. הבחירה שלנו, המטה שלנו כביכול זה האם להתפלל, או לא להרים ידיים מהתפילה. המטה זה בעצם כוח הבחירה שלך. הבחירה, כביכול הבחירה הכי גדולה שיש לי זה התפילה, אם אני מתפלל על משהו או לא. לא, הבחירה פה זה על כל התרי"ג מצוות. האם יש לאדם בחירה בידו, או שהבחירה שולטת עליו והוא נופל? כמה שהוא זוכה למשול בכל הרמ"ח איברים שעשה גידים, בכל העוונות, או כמה שהוא זוכה לזה יותר, הבחירה יותר בידיים שלו. כמה שהוא פחות זוכה לזה, אז הבחירה היא חלקית. ואצל משה רבנו, המטה היה בכפו ממש, כלומר כל כוח הבחירה, הוא היה לו שליטה בהכל. השאלה אם בן אדם בלי תפילה יש לו בכלל בחירה. מה הכוונה אם יש לו בחירה? הכוונה היא שאתה מתפלל כביכול, אתה שובר את הטבע. והטבע של הבן אדם זה כביכול אין לו כמו חיה. הוא הולך פה, הוא צריך לאכול, הוא צריך לזוז. בשביל לשנות את הטבע הזה אתה חייב תפילה.
אז כל הבחירה שלנו כביכול זה התפילה. זה מה שמכניס לנו בבחירה חופשית. זה מה שעוזר לבן אדם להצליח בבחירה החופשית שלו. אבל בוודאי שיש לאדם בחירה על כל דבר ודבר. אם להניח תפילין עכשיו או לא להניח תפילין, גם אם הוא לא יתפלל על להניח תפילין, הוא יכול ללכת ולהניח תפילין. יש לו בחירה על כל דבר. כמובן שאם הוא ישתף את התפילה, אז הוא יזכה גם להניח תפילין ברמה אחרת לגמרי. כמו שרבי נתן מלמד אותנו. יכול גם לקיים מצוות סוכה, גם אם הוא לא יתפלל על סוכה, ולא יתפלל על פסח, ולא יתפלל על שום מצווה. יכול לקיים, יש לאדם בחירה, אתה לא יכול להגיד שאין לו בחירה, אם הוא לא מתפלל. אבל הוא יכול לקיים את זה. הוא יכול לקיים את זה. הוא לא יכול לשמור שבת. לא מבין. הוא יכול לשמור שבת. קודם כל צריך להבין את זה. דרך הטבע הוא כאילו... נכון, אבל יש לו בחירה. יש לו בחירה. זה שבכוח התפילה הוא יוכל יותר להתנתק מהרע, יוכל לזכות יותר לפנימיות של המצווה, לעלות בזה בדרגות. זה עוד עניין, אבל ודאי שהוא יכול לקיים את המצוות. כאילו אותו ככה, זה שהמורים שלו, כאילו זה... הוא נכנס כמו... אז עכשיו, אשר, הבנת מה ההבדל או לא הבנת? זה שתי עבודות. שזה מול הבני אדם ומול השם. דיברת אל הסלע, זה לדבר בתחנונים, למשוך דיבורים. והמטה זה עבודת השם שלו. וצריך להשתמש עם המטה רק מול העם כדי להכניע את הרע שלהם. להשתמש בממשלה, יש לו ממשלה, יש לו מלוכה, יש לו הנהגה, באים לשמוע עכשיו את הדיבורים שלו, אז יש לו הנהגה, ושבאים עוד יותר ומתווסף עוד קדושה, אז יש לו ממשלה על יותר אנשים. אז מה הוא עושה עם הממשלה הזו? כלפי העם מכניע את הרע שלהם, אבל כלפי הקדוש ברוך הוא צריך להיות בענווה, בשפלות, ולהתפלל בתחינה. אז שהקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, ודיברת אל הסלע לעיניהם, אין דיבור אל הנחת, שישפוך שיחו, תפילתו בתחנונים, אל הסלע, זה הלב העניון, לעיניהם די כשיהיה הקהל בשעת מעשה, כדי שיקשר את עצמו עם נשמתם, והוא לא כן עשה, שזכר טובו וצדקתו בשעת תפילתו, שלא ישתמש עם המטה בשביל הקהל, כי את המטה צריך להשתמש בשביל הקהל, להכניע את הרע שלו, להכניע את הרע שלהם, אלא ישתמש עם המטה בשביל תפילתו. זה מבחינת וירם משה ידו, ידו זה תפילה, וידיו אמונה פרסם בצלו, הרים תפילתו, ולא קישר את עצמו עם הקהל, ויח את הסלע במטהו פעמיים. למה פעמיים? כי בכל עיקה צור עזוב ומים, שעיקה לב העליון, כמו שלוקחים זה דבר בכוח ובאונס, אז ההקאה זה כביכול שלא ביקש ברחמים מתחמים, אלא לקח את זה בכוח. בכוח המעשים הטובים שלו. וזה הקאת הסלע פעמיים. הקאה אחת שלקח ביאורי התורה בכוח ובאונס, ולא ביקש מתנת חינם כנן. והקאה אחת, כי מי שדוחק השעה, שעה דוחקתו, אז לכן זה נקרא פעמיים. ונסתלק קודם זמנו. בשביל זה אומר רבנו, מאמר מוסגר. אין לו לאדם לדחוק את עצמו על שום דבר, אלא יבקש בתחנונים. אם ייתן לו השם, יתברך ייתן, ואם לאו לאו. אז זה רבותיי, אנחנו רואים, אתמול ערכנו בדבר הזה על דחיקת השעה. אז אנחנו הגענו עכשיו לפסקה חדשה. כל איזה מהלך, פסקה ו', עמוד ק"י"ב, בשפת הנחל, פסקה ו'. ובזכות התורה שממשיכים, הצדיקים בעולם זוכים לארץ ישראל. כמו שכתוב, ויתן להם ארצות גויים. עמל יומין רש"י, בעבור ישמור חוקיו ותורותיו ינצורו. ואמרו חכמינו הקדושים על זה, ויתן להם ארצות גויים בעבור ישמרו חוקיו, ויתן להם ארצות גויים, כל מה שנתן לקדוש ברוך הוא מאומות העולם נתן לישראל ארצות, כסף וזהב, שדות וכרמים וערים, ולא נתן להם אלא כדי שיתעסקו בתורה, שנאמר בעבור ישמרו חוקיו. אבל ארץ ישראל היא אחת משלושה דברים שבאים על ידי איסורים. וזה ראשון הגמרא, תניא, רבי שמעון בן יוחאי אומר, 3 מתנות טובות נתן הקדוש ברוך הוא לישראל, וכולנו ניתנן אלא על ידי איסורים. ואלו הן תורה וארץ ישראל והעולם הבא. אז אתמול דיברנו מזה, שלפעמים יש דברים שבאים בקושי. להגיד קשה לי ללמוד תורה, קשה לי להתפלל, קשה לי לקום. אומרים לך מפורש שזה דבר שניתן בייסורים. התורה ניתנה בייסורים. כדי להצליח קשה לי ללמוד, קשה לי בכלל לגרוס, קשה לי להיכנס בעיון. כל אחד בהקשיים שלו. כל אחד בהקשיים שלו. תורה ניתנה על ידי ייסורים. שקשה לך. אל תרים ידיים. דבר אחד למשה לך הרים ידיים, בחינת פריסן בצלו.
זה הרמת הידיים, שאתה מתפלל לקדוש ברוך הוא, שיפתח הלב. כן, זה תרים ידיים. אבל סתם ככה, כשאנחנו מפרשים את התרים ידיים, אל תרים ידיים, תהיה עקשן. אפילו שזה בא בקושי. אומרים לך מפורש שזה בא בקושי. שנאמר, אשר הגבר, אשר תייסרנו יה, ומתורתך תלמדנו. אתה רואה? מה זה אשר הגבר, אשר תייסרנו יה? על ידי האיסורים שהוא מקבל, אז הוא זוכה ללמוד תורה. ארץ ישראל דכתיב כי כאשר יאסר איש את בנו, השם אלוקיך מייסרך. וכתיב בתרי כי השם אלוקיך מביאך אל ארץ טובה. העולם הבא דכתיב כי נר מצווה ותואר אור ודרך החיים תוכחות מוסר. כי השלושה דברים האלה הם דברים רוחניים, ומאוד מאוד קשה לבעל בחירה שמצומצם בגוף גשמי להשיג דבר רוחני, ולכן תורה בעולם הבא, שהוא השגת רוחניות אלוקות בארץ ישראל, להשיג את רוחניותה, זה נקנה לאדם רק בייסורים. ויש לומר, למה דווקא בייסורים? למה דווקא בייסורים? כי כיוון שזה דברים רוחניים ועוצמתיים, אז כדי באמת שיהיה אפשר לקבל את זה, כי האיסורים, אומר רבנו, נקראים צרות, על שם שהם מצרים ומעיקים לגוף, וכשנחתת הגוף על ידי הצרות, על ידי זה מהירה ונתגדלה הנפש, ביקנה החומר תגדל הצורה. כמו שאומר הזוהר, עד לא סליק בן אורה, מבט שני לגוף, עד לא סליק בן אורה דנשמתה מבט שני. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא רוצה להאיר באדם את אור הנשמה. אם האור הנשמה לא בוער באדם, אין לו התעוררות, אין לו התלהבות, הגוף שלו מגושם. מה קורה מגושם? איך אתה אומר הזוהר, איך אתה מדליק גזע של עץ? קשה להדליק גזע של עץ, תבקע אותו, כמה שיותר קטן יהיה לך יותר קל. גם אם ביקעת את הגזע הזה ועשית ממנו קורה, אם תבוא עם מיצית להדליק את הקורה, לא בהכרח שאתה צריך עכשיו להדליק את הקורה עם מיצית. אתה תוכל לזרוק למדורה וידלק, תוכל קצת אש יותר גדול, להבה יותר גדולה להדליק את הקורה. אבל אם גם את הקורה אתה תבקע לי יותר לקיסם, אז את הקיסם הזה כן תוכל להדליק עם מיצית. כמה שיותר קטן אתה תבטש את זה, אז תוכל יותר להבעיר את זה. אז שאדם כל כך מגושם ולא נדלק בו אור הנשמה, אור התורה, אור התפילה והמצוות, אז הוא בול עץ ככה גדול מגושם כזה, אז זה לא נדלק. אתה לומד, לא נדלק, לא מהיר לי. כי אתה בול עץ, צריך לבטש אותך, ולהפוך אותך ככה לחלקים, עד שתהיה קיסם קטן, להדליק אותך ואתה נדלק, אבל אתה בול עץ. איך אנחנו הופכים את הבול עץ הזה לקיסמים? אז יש כמה אופנים. יש התערותא דילתתא ויש התערותא דילעילא. התערותא דילתתא זה בא מהבחירה שלך, שאתה הולך ומתבודד, ושופט את עצמך על כל דבר שאתה מתנהג, ועושה תשובה, ומתחרט על המעשים הרעים שלך, לא מצד בספרים הקדושים, לא מצד ספרי מוסר שיעוררו אותך. אז זה שאתה גורם לעצמך ביטושים, בכוח התפילה וההתבודדות, החשבון הנפש והמשפט שאתה שופט את עצמך. ואם יש דין למטה, אין דין למעלה. אבל אם אדם לא עושה את זה, אז נמשכים עליו איסורים מלמעלה, והאיסורים האלה מבטשים אותו, ולכן אומר רבנו בתורה ק"ע שקראתי לכם עכשיו, שהצרה, למה נקראת צרה? מלשון צורה. מה זה צורה? זה הנשמה. צריך לקבל ברכה מהם, הם אנשי צורה, הם ככה אמר רבי שמעון, לבנו ותלמידו, אנשי צורה הם. זה אנשי צורה, זה אנשים כביכול עם הנשמה שמזוככת ומהירה בעוצמה. אז על ידי הצרה מהירה הצורה. כשאדם מקבל צרה ואיסורים, זה מהיר יותר את הצורה, את הנשמה שלו. זה מוריד את הגוף שלו, ואז יש כוח לגוף לסבול אור הנשמה. אז זה שבא מלמטה, בא לי מלמעלה. אז זה ששלושה דברים נקנים על ידי איסורים, ארץ ישראל והתורה, ומה עוד? בעולם הבא. למה הם רוחניים? אז אדם צריך לבטש את עצמו דייקה על ידי האיסורים. או ריבוי תפילה שמתפלל הרבה לקדוש ברוך הוא. שגם בזה הוא מתייסר, שמתפלל ואין חיות ואין חשק ומרגיש שלא שומעים אותו ולא מקבלים את דבריו. זה אדם מתפלל עדיין שסתום תראה שלא מתפלל מספיק? ברוך אתה אדוני. הוא
לא היינו מלך העולם, שהכל נהיה מדברו. אמן. או שהוא עדיין לא מתפלל מספיק, או שזה אור כל כך עליון וגדול, אז הוא צריך עזרה קצת, תמיכה, כמו קביים, יחד עם התפילה קצת איסורים, ועל ידי זה הוא מתבטש ויוכל לקבל את האור העליון. וזה ככה מהראש פירש את שצדיקים הם סובלים הרבה, וקדוש ברוך הוא כביכול היה מוריד אותם למציאות ככה של עין, בטל ומבוטל, ואז היה מאיר עליהם אור עליון וגדול מאוד. ואי אפשר לזכות לאור העליון הזה עם גאווה, עם ישות, או אפילו גאווה של עבודת השם, כמו דיברנו על מטה עוזו, על המטה שלו. אז זה עדיין לא יוכל לקבל את האור העליון. צדיק עשיר כאילו קשה? איך? צדיק שהוא בעל עושר. למה? לא יכול להיות בעל עושר, אבל הוא שפל בעיניו מאוד. הוא יכול לסבול איסורים אחרים, בכל מיני צורות. לא רק בפרנסה, מבית ומחוץ. אבי ישראל מרוז'ין, נכון. אמרו שהוא היה מתנהג בשירות ממש, ומתוך תוכו, אמרו שהוא היה הולך עם נעליים של זהב, אבל לא היה לו סויה. הם מתנהגים בשירות, אבל כאילו מצד שני הוא היה בתוך תוכו. הם מתנהגים בשירות, אבל כי הוא היה ממשיך באיזה פרנסה לדור. לא כשלעצמו. הוא המשיך עם זה פרנסה לדור, הם עשו מזה תיקון. זה מה שרבי אלימלך, הביזור שעשו, שהם רצו לקבל עצמם. שפלות, כאילו, הלכו למקומות דווקא שיבזות, טוב, זה מסיבות שונות, לא רק מה שאמרנו עכשיו, זה עוד סיבות. זה לא זה, הם לקחו על עצמם צער של עם ישראל, הם לקחו על עצמם למתק את עם ישראל, זה לא, הם היו מבוטשים כבר בלי זה, הם היו מזוכחים מאוד, אבל הם המשיכו על עצמם מאוד כדי להמשיך כפרה לעם ישראל בכוח, כי צדיק כזה שהכול כדור, אתה מבין? אז כל ביזיון, כל קטנות כזו, כל מה שעובר, אז הוא ממיר את האיסורים, במקום שעל עם ישראל יקבל, הוא מקבל. במקום שזה יבוא בנפשות, זה בא בביזיונות, כי זה מבחינה של שפיכות דמים. ועיקר האיסורים הם המונעים הרשעים ממוציאי דיבת הארץ, שהם הערב רב, שמטמאים את הארץ עם כל תועבותיהם, שעליהם נאמר ותבואו ותטמאו את ארצי ונחלתי ושמתם לתועבה, וצריך להכניע מתחילה אלו הרשעים ולענוש אותם בחרבה וקטלה, שהוא תפילה ובקשה, שואל ומבקש במתנת חינם ממנו יתברך שיזכה לבוא לארץ ישראל ולהמשיך על עצמו קדושת ארץ ישראל ושלא תהיה לו שום שייכות עם תומת קליפת הרבב המתה ממותו כמו שכתוב אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי והמחכמי הקדושים וכי בחרבו ובקשתו לקח ולא כבר נאמר כי לא בקשתי אבטח וחרבי לא תושיעני אלא חרבי זו תפילה קשתי זו בקשה. אז אם חרבי זה תפילה וקשתי זו בקשה אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי תפילה ובקשה, אז איך התפרש הפסוק על דוד המלך, כי לא בקשתי יפתח וחרבי לא תושיעני? לפי זה, גם שמה תפרש תפילה ובקשה זה החרב. אז למה שמה לא בקשתי יפתח, חרבי לא תושיעני? כי זה נראה מהפסוק שמדבר על החרב הגשמית. אבל למה לא תפרש את זה גם על הרוחנית? אז אני שואל עוד פעם, בתורה כף. והם לא יודעים לענות לי, אז מה אלישע? הם לא יודעים לענות לי, אפילו שאמרתי את זה. את מי הבאתי? אם לא היינו קרובים לספינה, היינו טובים. אז זה הרב גדליה קניג, זכר צדיק לברכה. אז ככה הוא פירש, שלא בקשתי יפתח וחרבי לא תושיעני, על פי התורה ב' הזו, כלומר, תפרש את זה לתפילה והבקשה, אין בעיה. אבל אני לא בוטח בזה, כלומר, אני לא סומך על זה, לא מהצד של כוח התפילה, אלא כאילו, אני לא בוטח בתפילות שלי, כאילו אני יכול עכשיו לפעול בזה בתפילה, והכל מצד הגאווה שלה. אלא מתנת חינם מבורא עולם. אם לא היינו קרובים לספינה, אז לא היינו נשים. כלומר, אם זה לא חסד השם יתברך, שהספינה זה מרמז על חסדי השם יתברך, שהספנים רובם חסידים, מרמז על חסדי השם יתברך, אם לא היינו קרובים לזה, לא היינו נשאים. אני לא סומך על מעשיי הטובים, כי לומר ממשלת העוז של התפילה של המטה. מה קורה? אתה מאמין שבורא נתן לך כוח לפעול בתפילה? כן, בטח מאמין, אבל אני סומך על השם יתברך שזה מתנת חינם, ולא כי מגיע לי. בטח, אתה בן שמצטט בלי אבל במתנת חינם, לא כי מגיע לי. לכן הוא אומר, לא בקשתי יפתח וחרבי לא תושיעני, התפילה שאם אני אפעל זה לא כי מגיע לי, אלא
כי מתנת חינם, מה שהם רוצים לתת לי. אתה פועל בתפילה במתנת חינם, לא כי מגיע לי, אתה צריך לתת לי. אבל אתה יודע בבירור שאם אתה הולך להיות חזק על התפילה, אתה תזכה. אתה תזכה כי הוא ייתן לך מתנה. לא כי מגיע לך. זה טעות שטעם משה. שזה לא עורר את כביכול מתנת חינם, אלא ממשלת עוזו, שכביכול מגיע לי. עורר מתנת שפעל בתפילה שלו בכוח מעשיו הטובים. אבל איך אפשר לומר, כביכול, למה משה רבנו עשה ככה? למה הוא ניסה, למה הוא לא פעל בעניין של מתנת חינם? שאלתם את עצמכם את זה שאנחנו לומדים תוך כדי הלימוד, שאלתם את עצמכם את זה? זה גם לא עובד עם אבל הדמות. אמרנו פעם שמתנת חינם זה לרשעים. מה זאת אומרת? זה רבי נתן כותב, זה מהלך שלם, אבל הוא כותב על שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם במידת הדין, ואחר כך ראה שהעולם לא יכול להתקיים במידת הדין, אז מה הוא עשה? שיתף את מידת הרחמים למידת הדין. אז מה, הקדוש ברוך הוא מתבלבל חס ושלום? הוא ראה שהעולם לא יכול להתקיים במידת הדין. מידת הדין זאת אומרת שאתה עושה טוב, אתה מקבל טוב, אתה עושה רע, אתה מקבל רע, והעולם לא יכול להתקיים עם זה. כי כמה עושים טוב, וגם אלה שעושים טוב, גם יש רע. אז איך אפשר לחיות ככה? אומר, טוב, העולם לא יכול להתקיים במידת הדין, אז הוא שיתף מידת הרחמים, שם הוויה. עושים לבראשית ברא אלוהים, כל זה אלוהים זה דין, זה גבורה. רק אחר כך, ביום מסעות, הוויה אלוקים, שיתף שם הוויה, זה פעם ראשונה נכנס פה שם הוויה, והקדים את זה לאלוקים. הוויה ביום מסעות, הוויה אלוקים, ארץ ושמיים. מה זה הוויה אלוקים? שיתף רחמים לדין. ראה שלא יכול העולם לעמוד בדין, שיתף, אבל רבי נתן שואל, אתה קורא את זה, קורא רש"י, קורא דברי חז"ל, איך יכול להיות? מה, השם לא רואה? כאילו, מה זה? מראש, הרי הוא לא מתבלבל. אתה לא רואה שלא הולך מידת הדין שהעולם לא יתקיים, מראש תברא את זה ברחמים לדין. ודאי שהוא רע, זה מהלך שלו. רבי נתן מעריך במהלך הנפלא והנורא הזה. על העבודה של הצדיקים, שכביכול הקדוש ברוך הוא כן רצה שהצדיקים הם הולכים ממש, ידקדק איתם. מה שהם עושים טוב יקבלו טוב, מה שהם עושים רע יקבלו רע, ידקדק איתם כי זה העיקר, אבל שאר האנשים לא יוכלו להכיל את זה, אז איתם הוא הולך כביכול במתנת חינם, כמו שאמרת, שאר האנשים. אבל עם הצדיקים הוא רוצה ללכת איתם ממש כחומר הדין. ואז הם יוכלו להגיע למדרגות יותר גבוהות. מעדיף את זה כלכון. כן. וזה השעשוע שלו, שהוא ראה שברא את העולם, שיהיו צדיקים שככה יעבדו אותו באופן הזה. כל הצדיק. למה זה לרשעים? מה רק לרשעים? כי אם הוא ידקדק איתם כפי המעשים שלהם, הם לא יכלו להיות רגע. כי הם יקבלו עונש. רבי נתן מתפעל בתפילות, הוא כאילו אומר שזה לבינונים. כי הצדיקים לא צריכים, הרשעים לא מגיע להם. מה זה הצדיקים לא צריכים? לא צריכים גם על מתחילות. למה לא צריכים? כי הוא הולך איתם במידת הדין. הוא אומר לרשעים, לא מגיע להם. טוב, זה אם אתה עושה חלוקה נוספת, שאתה מכניס את הבינוניים, אז זה כאילו הבינוניים, אבל גם הרשעים עובדה שהם קיימים, לא מגיע להם, אז ממה הם חיים? זה רק ממתנת חינם. אבל למה משה רבנו פה שהוא מתפלל, ודאי שהוא ידע את הסוד הזה. למה הוא מתפלל באופן כזה? של דין ולא של רחמים. אז זה כבר מה שאתה אומר גם, יש לי מישהו איזה סברה, אולי משהו, אלישע איזה סברה. למה משה רבנו ככה מתפלל? וזה טעות שטעם משה, שהוא הפעיל ממשלת עוזו. הוא התפלל בדין? לא במציאות של דין, במציאות של שכביכול הפעיל את עבודת השם שלו. וזה בכלל דין? ולא, מגיע לו? כן, ולא במתנת חינם. אתה יכול להגיד מילה אחת? אתה לא יכול להגיד דבר כזה. לא. אתה יכול להתכוון למה זה, באמת הגיוני לקבל מודים מהשלום שהוא מבקש מהתות חינם. זה מה שאומרים שבאמת... כי אם לא מגיע. אני יש שמה? שיש דיבור לא לקבל בחינם, נכון? כן. זאת אומרת זה, שבן אדם מקבל בחינם. כן. מרגיש לא נעים, למה לכיסוף, אבל זה גם שבת, זה משהו רצה. נכון. מה אתה אומר? יש דיבור משהו שעשו שם בלגן, בערב רב, ונכנס ללחץ כזה, לא?
יש גם סברה על העבודה זרה, שהוא דיבר אל האבן כביכול, שהאבן תביא את כל השם. טוב, זה יש מלא תירוצים, לא שאלנו למה הוא היכה ולא דיבר. יש מלא תירוצים בזה. אני שואל, לפי מה שלמדנו מרבנו, למה הוא דיבר באופן כזה ולא דיבר באופן אחר? למה הוא לא דיבר באופן של רחמים? אז אנחנו רואים את זה גם רבותיי, שעם רבי שמעון בר יוחאי, שרצה לבטל גזרות מעל עם ישראל, אז הוא אמר לקדוש ברוך הוא, שיוכל לקחת כביכול את השכר שלי, את השכר של רבי אלעזר בני, ואם אין צדיקים, אז, וגם לא את השכר של בני, אז גם לפחות תיקח את השכר שלי, בבחינת צדיק יסוד העולם, שכל העולם עומד עליו. כלומר, אתה רואה שכן צדיקים הפעילו את השכר שלהם, שהיו מוכנים אפילו לוותר על הכל, למכנים מספרה שכתבת, היו מוכנים לוותר על הכל בשביל עם ישראל. הבעל שם טוב. שמה היה עם הבעל שם טוב? כן, נכון. רבי נחמן גם אמר שפעם אחת הוא השתמש בזכות אבות. שמה? הוא השתמש בזכות אבות. כן. זה דומה כביכול? לא, שמה זה עניין אחר למה הוא השתמש בזכות אבות. הפוך, הוא התפאר שהוא לא השתמש בזכות אבות. חוץ משלוש דברים. חוץ מכמה? 3 דברים. וכי הקדוש ברוך הוא אמר לו באמת את העגל כאילו זה תלוי בך. אז הוא מאוד הזכות של עצמו כאילו. נכון. זה הוא לא משתמש כאילו לבנות חינם אז לא שווה כאילו. אתה אומר בגלל שבחטא העגל זה היה מציאות כזו, אז גם פה. הוא רואה את זה בזכות כאילו בכוח זה כן הרחמים, זה הרחמים שלו על עם ישראל. זה כאילו עוצם הרחמים על עם לפי ישראל הוא... הזכויות שלו על עם ישראל. נכון. מה רע בדבר? זה לא רע בדבר. אבל אנחנו לומדים מכאן, הוא מלמד אותנו איך זה שייך ורלוונטי לכל אחד מאיתנו, ואיך העיקר מול השם יתברך לא לפעול שמגיע לי, אלא מצד הרחמים והתחנונים. וזה חיזוק לכל אחד ואחד מאיתנו. אנחנו לא אומרים שברוחניות צריך להתעקש. להתעקש בתחנונים, זה מה שלמדנו אתמול. בשביל זה אין לאדם לדחוק את עצמו על שום דבר, אלא יבקש בתחנונים, תתעקש אבל בתחנונים, לא כי מגיע לי. כי עשיתי כך, ואני קמתי, ואני מתבודד, ואני טובל במקווה, ואני זה, וכל מיני, לא, אל תזכיר עכשיו את המעשים הטובים שלך מהצד הזה, שבזכות זה תקבל. אלא במתנת חינם תיתן לי, לא מגיע לי. זה שאני עובד אותך, ואני בכלל מתפלל עליך, זה כבר חסד גדול. זה כבר מתנה שקיבלתי. בהתבודדות אין עניין כאילו, למרות שאתה מבקש במתנת חינם, אתה אומר, בוא למה אני ככה, אני זה, אני שם, למרות שהכל ממך וזה, אבל כאילו זה סתם, זה מעורר יותר. לא להזכיר שום דבר. קח את כל התפילות שהתפללתי עד עכשיו, תעשה איזה משהו עם זה השם. אי אפשר לעשות דבר כזה. אם כל התפילות האלו לא מספיקות, אז מה תעשה? לא, אבל זה את רצון, כבר, זהו. עכשיו התפללתי נגיד עכשיו אשתי ובאה עלינו. כן. ואז עכשיו הגעתי בלידה, אמרתי, השם כמה נדבך איתו, אין לי מה לעשות, השם קח את כל התפילות עכשיו, תעשה את זה. אבל אם חסר תפילות, אין לי מה לעשות. בטח שיש לך מה לעשות. לא, ממשיך להתפלל. אבל- תתפלל באופן שיעורר, תעורר, ואז מה? את כל התפילות שהתפללתי ללידה. לא תוכל להזכיר? אתה יכול להזכיר, אבל כביכול אתה מעורר בזה את העבודה שלך, עוד פעם, את המטה. ואתה רוצה לעורר פה רחמי השם יתברך. על היולדת. בזכות זה, בזכות, זה משהו, בזכות זה, שמתגלה, וגם זה מתנת חינם. הכל זה מתנת חינם. אוי. הכל זה מתנת חינם. אבל אם אתה עושה משהו, לדוגמה, לזכות בן אדם אחר שלו רפואה, שלו ישועה, אז אתה מוסיף לו מצווה עכשיו, ואתה מוסיף לו שכר, זה עניין אחר לגמרי. זה לא רק המתנת חינם, זה עוד שכר שאתה מוסיף לו, עוד זכות, עוד צדקה, עוד איזו פעולה טובה שבזכות זה יהיה ישועה, שיהיה לעם ישראל, שיהיה גאולה, הנה הלימוד הזה יהיה לעילוי נשמת כך. זה עוד שכר שאתה מוסיף, אין עם זה בעיה. אבל זה לא ריבונו של עולם, בזכות הדברים שאני עשיתי ככה וככה, אז תגאל אותי ושיהיה לי זה, ולא מעורר רחמי השם יתברך כאילו מגיע לי, זה הכל תלוי בצורת הבקשה שלך. שתיהם יכולים לבקש, אבל צורת הבקשה של תחנונים ורחמים. אם זה תראה, אני מנסה לעשות הנה, אני מנסה ככה ככה, אני מנסה, זה לא בעייתי. לא, זה לא בעייתי. אם אתה עושה את זה בצורה של תחנונים, זה לא בעייתי.
הפוך, יש לפעמים לשונות בליקוטי תפילות של רבי נתן, שהוא כותב שם, הנה, וזה כבר כמה וכמה פעמים ביקשתי והתפללתי ועדיין לא נושעתי. אתה רואה, זה כאילו מראה את זה שלו, אבל אדרבה, אם זה בא בתחינה ורחמים ותחנונים, בלב נשבר, כפי שמופיע בהמשך, אז אין עם זה בעיה. הכל זה בצורת הבקשה, בא מהכאב, אבל זה לא רק עניין שבא מהכאב, זה צורת הבקשה. תראה את הרצון, נכון? הרב, עכשיו נגיד, אני בהתבודדות, אני מתבודד על הישיבה. עכשיו אני מזכיר את הפעילויות של הישיבה, אני מבקש מהשם, נגיד, שתגדל הפעילות, או לא משנה מה, אבל אני מזכיר את הזכויות שלי, זה מקטין לי את חצי מההתבודדות, בכללי אתה לא יכול להתפלל על כלום. אבל שם אתה בא מסיבה אחרת, זה לא שאתה לא יכול להתפלל, אתה יכול להתפלל, השאלה באיזה אופן אתה מגיע בתפילה, שמגיע לי, תראה עשיתי ככה וככה תיתן לי, או שבמתנת חינם אתה מבקש בעולם שירחם עליך וייתן לך. זה שאתה מזכיר פעולות, זה כביכול כמו שאתה דן לבן אדם לקו הזכות, ואתה אומר לקדוש ברוך הוא, תראה איך הוא זכאי בדבר הזה ובדבר הזה, ומונה כל מיני דברים שהוא עשה כדי לעורר בזכויות. אז ודאי שזה מותר. גם אם אתה עושה את זה במוסד ציבורי עכשיו, אתה עושה את זה נניח לישיבה, שהישיבה עוסקת בכך וכך וכך, אתה מעורר זכויות בדבר הזה, כדי שנוכל להמשיך את הפעילות. זה לא שחייב, זה לא שמגיע ואנחנו כביכול דורשים את זה, אלא שירחם עלינו שנוכל להמשיך עם א', ב', ג', ד', בפשטות, והכל אתה יכול להמשיך את אותה תפילה, רק באיזה אופן אתה מתפלל. ועל ידי זה שזוכה להתפלל ברחמים ותחנונים, ונמשכים לביאורים ופירושים, אז זוכים לבוא לארץ ישראל רבותיי. על ידי התורה שממשיכים, זוכים לבוא לארץ ישראל. רק מה, צריך להעניש את הרשעים האלה. אבל גם לשלושת הדברים, לא? למה ומה התשובה בסוף? אני יודע מה התשובה של משה. לא, אנחנו עוררנו את הנקודה של רבי שמעון בר יוחאי, שזה בצדיקים שהם פועלים דווקא מידת הדין, הם פועלים דווקא בצד של לא שמגיע לי, אלא לפחות תמחה להם בשבילי. עם עין מכן עינה בספרך אשר כתבת. תמחה להם בשבילי. אז זה לא היה בקטע של גאווה. להשתמש בממשלת עוזו דווקא, למה? כדי למחול לעם ישראל. אם הם אינם ראויים, אז לפחות כפי עבודת השם שאני עבדתי אותך. מהצד שלהם, מצד של אותו צדיק. לא מצד של גאווה חס ושלום. למרות שהוא יודע שיענש על זה. וכמו שפעם אמרנו שהוא שבר את הלוחות לעיניהם, כיוון שזה, זה היה טענה מול הקדוש ברוך הוא. כי כל הכועס כאילו עובד עבודה זרה, אז הם עבדו עבודה זרה, גם אני עכשיו כאילו עבדתי וזרק את הלוחות כמו בכעס, כמו עבודה זרה, הנה אני והם באותו דבר עכשיו, באותו מצב. היה להם כל מיני מהלכים שהם ידעו שאפילו הם הולכים, זהו, זה המסירות נפש שלהם של עם ישראל. זה השם שונא כל כך גאווה, כי בכללי גאווה זה דבר מסריח, קל וחומר כאילו על מצוות, שאתה מתגאה כאילו במצוות שלך. אז הוא מוכן לאבד את זה, משה רבנו, בשביל עם ישראל. היה מוכן לאבד את זה. אבל זה לא כמו שאמר לישר כוח ישיבה אותה, וכוח הפוך הוא נמש. כי פה, הטעם מופיע מפורש בפסוק. יען לא האמנתם בי להקדישני. היה יכול להיות תוספת של קדושה, אנחנו נראה את זה בהמשך, תוספת של קדושה יותר ללמעלה, אם די כי היה מדבר ברחמים ותחנונים. הנס היה יותר גדול, וההשפעה הרוחנית הייתה הרבה יותר גדולה שהיה יכול למשוך. ועל ידי זה, הם היו ניצולים. למה היו ניצולים? כי היה ממשיך להם ביאורי התורה. הביאורי התורה, כל מים, כל פעם שתראו עם אברהם אבינו ויצחק, שהיו חופרים בארות, שעמם להם, סתם חופרים כל הזמן בארות, ומחפשים מים כל הזמן. הם היו מגלים, ככה אומר רבי נתן, הם היו מגלים השפעות של ביאורים של תורה. היו ממשיכים כל פעם, כל באר שהתגלה, זה כנגד השפעה רוחנית עליונה. שהיו עכשיו מוצאים איזה מעיין, איזה נביאה, איזה באר, אז הם היו, ודאי. ומה הפלישתים היו עושים? היו סותמים את הבארות. כל פעם היו סותרים את הפירושים שלהם, את הגילוי האלוקות שהם היו מגלים. זה מה שגם עד היום. מנסים לסתור ולא, זה לא ככה וזה לא ככה, הם סותמים את הבארות. בא צדיק לגלות עכשיו, לגלות איזה, זה בגשמיות, אני מדבר ברוחניות. שבא צדיק ומגלה איזה עכשיו גילוי אלוקות, איזה דיבורים ואיזה פרשנויות, זה כביכול להתגלה פה באר חדש עכשיו.
ובאים פלישתים וסותמים את הבאר שלו, לא, אל תלמד, לא, זה לא רבנו, לא, זה לא זה. הם סותמים ומונעים מאנשים, זה כל פעם, והוא כל פעם חופר בארות אחרות, עוד פירושים ועוד קונטרסים ועוד ספרים, כל פעם עוד ועוד ועוד, והם מנסים לסתום את זה. כן. ועל ידי זה יכולים אחר כך ללך לארץ ישראל, וכוח הזה לענוש את הרשעים אי אפשר, אלא כשמקבלים את הכוח הזה מאדום. ושוב חכמינו הקדושים, האמורי זה עשיו, שהוא אדום, כי זה הכוח שלו, מבחינת בעל חרבך תחיה, והוא יונק ממזל מאדים. ודע שעל ידי כוחות הרוחנים הנבראים מאותיות התורה שחידש, היינו החכם כשמחדש חידושי תורה אמיתיים, מזה בעצמו נעשים כוחות רוחניים, כמובן בזוהר. וכל מילד התחדש באורייתא, על ידה דאוד השתדל באורייתא, אביד רקיעה חדה. תנה בהאיש העתה דמילד אורייתא התחדשת מפום מדברנש. האם מילה סלקה והתעתדת כמה דקודשי ברכו. קודשי ברכו נתי לה מילה ונשיק לה. ואתר לה בשבעין אתרין גלפין וחקיקה. אז מה זה נעשה מהדיבורים של הצדיקים שמחדשים חידושים? איך כל מילה ומילה עולה ללמעלה והקדוש ברוך הוא מתעטר בה ומנשק את אותה מילה. ונעשים מזה שמיים חדשים. ונבראים מהם מלאכים שכל זה כוחות רוחניות שנתוסף למעלה על ידי החידושים האמיתיים שלו כשמגלה גילוי אלוקותו יתברך. בטח מנשק אותו כי הוא מגלה את הקדוש ברוך הוא. עוד דיבור ועוד דיבור. זה חידוש, זה התחדשות, הוא מביא התחדשות, מביא לו התחדשות. זה בן אדם שמחדש משהו או שמשתדל בתורה? כדי זה יתחדש באורייתא, אחר כך הוא אומר, זה הוא ישתדל באורייתא. כן. אז לא, אנחנו לומדים פה עכשיו על אותם רוחנים שנברא מהחידושים שחידש, אותו חכם הדורש. מה נעשה עם זה? כל אחד לפי בחינתו. כל אחד לפי בחינתו. אבל מה זה מקבלים כוח, להענש את הרשעים, את הכוח הזה מאדום? הוא מקבל את הכוח מאדום? כן, אנחנו נראה את זה בהמשך. תראו, זה דיבור חזק בתורה קנ"ט, שרבנו כותב על החידושים, שנעשה חידושים בתורה. חידושים בתורה גם בתורה סמכה, שהוא מדבר שאדם סובל איסורים, ואחרי שהוא מבטל את עצמו, האיסורים מתגברים, אבל הסגולה לזה לחדש בתורה. תגיד, אני לא יודע לחדש בתורה. אני לא יודע לחדש בתורה, איך אני זוכה לכל זה, גם מה שעכשיו קראנו, על ידי החידושים, הדיבורים עולים לי למעלה, ובעולם שמח בה ומנשק אותם. אז רבנו מביא בתורה קנ"ט דבר גדול רבותיי, תראו, זה יסודי מאוד. שנעשה אצלו צירופים חדשים, ויוכל להשיג השגות מזה בחידושין דאורייתא, ולקטנים שאינם יכולים להשיג ולחדש, מגיע אליהם מזה התעוררות חדש וחשק נמרץ לתורה, שהוא גם כן בחינת חידושים, שנתחדש החשק וההתעוררות אצלו. הבנת מה זה חידושים? אז יש חידושים שהוא מחדש כל מיני חידושים בפסוקים ופרשנויות ועניינים, ויש חידושים שהדיבורים מתחדשים אצלו, מקבל חשק חדש לעבודת השם. זה גם חידושים דאורייתא, יש לו התחדשות בתורה. אז כשאדם לומד איזה דיבור, והוא לומד אותה בהתחדשות, אז הדיבור הזה עולה למעלה, והקדוש ברוך הוא מנשק את אותו דיבור. ולכן הכוחות האלו אין מלאכים ממש, וזה וישלח יעקב מלאכים לפניו ולעשיו אחיו ופירש רש"י מלאכים ממש. כי יעקב אבינו זכה על ידי שקיים את התרי"ג מצוות, שזה פירש רש"י עם לבן הרשע גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי ולא למדתי ממעשיו הרעים. שמכל זה ברא מלאכים ששלחם אל עשיו. כי מאמרם ז"ל מלמד שנתנו לו ליעקב 4,000 ריבו מלאכי השרת ונדמו לחילות של מלך, מעין לובשי ברזל, מעין רוכבי סוסים, מעין יושבי קרנות. פגע בלובשי ברזל, אמר להם משל מי אתם? אמר להם משל יעקב. פגע ברוכבי סוסים, אמר להם משל מי אתם? אמר להם משל יעקב. פגע ביושבי קרנות, אמר להם משל מי אתם? אמר להם משל יעקב. כל אלה היו מלאכים. 4,000 ריבו מלאכים. זה מדרש. אז מראש מסביר פה, הנה, מה זה המדרש הזה? זה מעבודת השם שלו. מהלימוד תורה, מהחידושים שלו, הוא ברא מלאכים. והמלאכים האלה הוא שלח אל עשיו להכניע אותו. בכל לימוד ולימוד שלו, זה היה כפי המלאכים שלו. כאילו, הפוך. כל לימוד ולימוד, כפי הלימוד ככה מלאכים.
כן. כן. הוא עכשיו ברא, אם הוא למד משהו, אז הוא ברא יושבי קרנות, כאילו זה לפי הלימוד שלו, שזה פשוט הוא... סוג המלאכים. כן, סוג המלאכים לפי סוג הלימוד. זה מה שאתה רוצה לשאול? כן. לא יודע. מסתמה. אולי זה קשור כאילו הסוגים, כאילו זה לא סתם מתחלק. נכון. בסוף גם היה לו מלאכים, כאילו הוא ברא אותם מהעבירות? כן. ותמיד זה הרע יותר טוב מהטוב? הרע יותר טוב? יותר חזק? לא. תמיד הטוב יותר חזק. תמיד הקדושה יותר. היא למעלה. כן, לא, אתה רואה בפועל כאילו שיותר קשה כאילו להתגבר. כי זה למדנו שהרוח שלהם גדולה בשעתם. כלומר, בשעה שהם מתגברים, אז הרוח שלהם כאילו מתלהבת עכשיו, זה נראה שיש להם יותר כוח, אבל זה יורד מהר. ואז הקדושה מתעצמת ומתגברת. כמו הרשע שחולק על הצדיק. נראה כאילו הדיבורים שלו עכשיו כאילו מצליח. זה לשעתו, אחר כך זה יורד ואז הצדיק מכניע אותו. זה מה שקורה. לעיניים זה ככה נראה. זה מה שהולך לקרות כאילו זה שמשיח, שכאילו, אומרים שהולך להיות ניסיון גדול. בשעה הזאת הרוח שלהם גובר ונראה כאילו בלתי אפשרי. נכון. והם מקבלים הכוח מאדום כדי לענוש הרשעים בחרבה וקטלה. כי מיני הובע בנזל בן ארגה. היינו שלפעמים שצריכים לקחת את הכוח מעשיו שהוא אדום ולעניש בהם את הרשעים מוציאי דיבת הארץ זאת ויגזול את החנית מיד המצרי וירגהו בחניתו. כלומר להרוג את האויב עם הכוח שלו. אז זה ויגזול את החנית. ואין המלאכים האלה נבראים בבחינת השם ייתן אומר המבשרות צבא רב. וישו על זה חכמינו הקדושים. אמר רבי יוחנן מה לכתיב השם ייתן אומר המבשרות צבא רב. כל דיבור ודיבור שיצא מפי הגבורה נחלק ל70 לשונות. תנא רבי ישמעאל הוא כפטיש יפוצץ סלע. מה פטיש זה נחלק לכמה ניצוצות? אף כל דיבור ודיבור שיצא מפי הקדוש ברוך הוא נחלק ל70 לשונות. ואין מענישים את הרשעים בבחינת כי מלאכיו יצווה לך. על שכל ופת נידוח. הדיבור בעצמו היה מכה אותם. עצם הדיבור, כמו שראינו, עם שרה שנלקחה לבית פרעה, והשם היכה את פרעה כל מיני נגעים. מה זה היכה אותה? אז כתוב, על פי דיבורה, היא הייתה אומרת לו להכות והיה מכה, הייתה אומרת לו להכות והיה מכה. מה זה על פי דיבורה? זה הדיבורים שהצדיקים מדברים, אז זה בעצמו נבראים מזה מלאכים שמכים את הרשעים. על פי הדיבור. על האורגניה אתה אומר? עוד פעם זה בדיבור. דיבור קדוש אבל של תורה ותפילה או ש... איך? דיבור קדוש של תורה ותפילה או זה גם דברים של... ודאי גדולה תורה ותפילה, ודאי. שרה כל עניינה היא הייתה בחינת הדיבור, שירדה למצרים. זה הדיבור שיורד לשם, כמו שרבנו מעריך. כל עניינה הייתה העניין הדיבור. פרעה והשרים שלו לוקחים את שרה, זה כביכול מרמז שהם לוקחים את הדיבור של האיש הישראלי, לוקחים את הדיבור ותופסים אותו אליהם, ואז אדם לא מצליח לדבר, לא יכול לדבר. כל אחד יש לו את שרה ופרעה וזה ודאי. כי מלאכיו יצווה לך, אשר יפת נידוח, אמר ז"ל, עושה אדם מצווה אחת, הקדוש ברוך הוא נותן לו מלאך אחד לשמרו, שנאמר חונה מלאך השם, עושה 2 מצוות, הקדוש ברוך הוא נותן לו 2 מלאכים לשמרו, שנאמר כי מלאכיו יצווה לך לשמוך בכל דרכיך. עשה הרבה מצוות, נותן לו הקדוש ברוך הוא חצי מחנהו, שנאמר יפול מצדך 1000 רבבה ממינך, כי המלאכים האלה שנבראים מהמצוות שאדם מקיים, הוא מחדש חידושים דאורייתא אמיתיים, איך לקיים את מצוותיו יתברך בשלמות, על ידי זה הקדוש ברוך הוא שומרהו ודורך על השונאים שלו. כמובן, מן המלאכים, אלו שמשמרים אותו מן המזיקים אין שם. ולכן על ידי לימוד תורה וחידושין דאורייתא שהחכם לומד ודורש ומחדש, על ידי זה נבראים מלאכים, שיש בכוחם להעניש את השונאים שלו. הם עזרו לך בלימוד התורה כל המלאכים? ודאי. ודאי שהם עוזרים. גם מסתכלים על האדם שלא ייפול, נכון? שומרים עליו גם. זה מה שראינו עכשיו. כי מלאכיו יצווה לך לשמוך בכל דרכיך. יש עם הראש נראה לי אומר שאם אדם היה רואה כמה מלאכים שהוא יוצא החוצה עולה, כמה מלאכים מסתכלים עליו ובוכים עליו שלא ייפול ושלא... רק שלח לנו מלאך. הנה לידך יש. אבל גם ברוב שעה מרדכי אליהו אמר שעכשיו אתה לומד הלכה, אז יש דברי מלאך. אמרתי פעם למישהו, הנה איזה מלאך, איזה צדיק וזה. אז החבר שלו היה לידו, אנשים מבוגרים. התחיל לצחוק, יקרא מצחוק. שלו, מה אתה צוחק? הוא אומר, אני מכיר אותו, מה אתה אומר לי, זה צדיק, זה מלאך, אני מכיר אותו כבר 20 שנה.
אמרת לנו שאומרים לך, הוא אמר שאתה בורא, שאני למדת הלכות שבת, אז כל הלכה שאתה לומד, אז אתה בורא מלאך, ואז הוא שומר, עוזר לך לשמור שבת. בברכות, בכל דבר, ברגע שאתה לומד את ההלכות, אתה בורא מלאכים ששומרים עליהם. וואי. אני לא יודע שכל המלאכים שלי מקביים. אני צולח. טוב, יש בית רפואה שם, אתה יכול לקחת אותם. ואלו הכוחות הרוחניות, היינו המלאכים, הן לפי התחדשות התורה. אנו כוח המלאכים שיש להם כוח להכניע את הרשעים, זה רק לפי כוח ההתחדשות התורה, כי בעניין זה לא כל חכם בצדיק שווה. לכן אנו מוצאים שלא כל צדיק יכול להתגרות עם הרשעים שקמים עליו, כמאמרם ז"ל, אם ראית